טוב, אז יש לנו, אורי קיבל הלוואה 100,000 שקלים לתקופה של 5 שנים בריבית שנתית של 10%, הקרן והריבית יוחזרו ב5 תשלומים שנתיים שווים. מהו ההחזר השנתי על הלוואה? מה יתרת הקרן כעבור 4 שנים? מה סך תשלומי הריבית? אז דבר ראשון, אוקיי? אז ככה, שלב אחד, נחשב החזר קבוע של הקרן והריבית. אז איך מחשבים את ההחזר הקבוע? ההחזר הקבוע מתקבל משימוש בנוסחה הבאה. present value שווה payment מחולק ב-R כפול 1 מינוס 1 חלקי 1 פלוס R בחזקת n. זה, אתם מכירים את הנוסחה הזו, הנוסחה הזאת זה ערך נוכחי של סדרה של תקבולים, אוקיי? בסוף כל תקופה. ערך נוכחי של סדרה של תקבולים בסוף כל תקופה. כאשר, מה הנעלם שלנו? הנעלם שלנו זה הפיימנט. כלומר, אנחנו מחפשים את הפיימנט, זה הנעלם. ברגע שנמצא את הפיימנט, הפיימנט מהווה ההחזר הקבוע, אוקיי? הפיימנט בנוסחה זו משמש כהחזר הקבוע, אוקיי? אז זה מה שאתם צריכים לעשות שלב ראשון. שלב ראשון, לדעת איך לחשב את ההחזר הקבוע. ההחזר הקבוע ניתן על ידי הנוסחה הזו. עכשיו, בואו נראה איזה פרמטרים יש לי, אוקיי? מה הפרמטרים שקיימים לי? אז הפרמטרים שיש לי הם ככה. הפרמטרים שיש לי זה, יש לי n שווה ל5, present value זה הלוואה שלי 100,000 שקלים, זה הקרן, הריבית שלי היא 10%, 0.1, אז מה הנעלם שלי? זה payment. אז פה אני פותר present value 100,000 שקלים, שווה לפיימנט הנעלם, מחולק ב-0.1, את זה אתם כבר צריכים להכיר, 1 פחות 1 חלקי 1.1 בחזקת 5. אז בואו נפתור את זה עבור פיימנט, נפתור את זה עבור הפיימנט, נקבל שהפיימנט הוא, בלה בלה בלה, בואו נראה כמה יוצא הפיימנט, איפה זה, כן, שקלים, מה מצאתם? שהפיימנט 26,380, נעגל את זה, אוקיי, אני מעגל את זה. אז זה 26,380. זה ההחזר החודשי, השנתי הקבוע במשך 5 שנים. איך מצאת את הפיימנט? נו, תבודד. יש לך את המשוואה, נעלם אחד. נכון? זה משוואה עם נעלם אחד. אתה פותר את זה 1 פחות 1 חלקי 1.1 בחזקת 5, מוצא פה את המספר הזה, לחלק ל-0.1, יש לך את המקדם, 100,000 לחלק לזה, אתה מקבל את הפיימנט. אז הפיימנט יוצא 26,380. מה המשמעות? כלומר, אני בכל שנה מחזיר 26,380 במשך 5 שנים. ואז בתום 5 שנים סילקתי את כל הקרן והריבית. מיכאל, איך אמרת ההחזר השנתי הקבוע? בכל שנה במשך 5 שנים. שאלה, אם זה ההחזר השנתי הקבוע, ואני מחזיר 5 פעמים, מה סך כל תשלומי הריבית שאני משלם על ההלוואה? חלקי 5. לא? מה תשלומי הריבית שאני משלם על ההלוואה? מה זה ההחזר הזה? ומה? קרן וריבית. אז אם אני אכפיל... 1 בחזקת 5, לא? לא, ממש לא. ממש לא. אז בואו נסתכל. אם אני מחזיר
אם מחזירים בכל שנה 26,380, אז במשך 5 שנים החזרנו 131,900. 26,380 כפול 5, כמה זה יוצא הדבר הזה? 131,900. 900. מה היה הקרן? זה החזר של קרן וריבית. זה החזר, קרן וריבית. מה היה הקרן שלנו? הקרן הייתה 100,000. אז כמה זה תשלומי ריבית? ההפרש זה 31,900. זה תשלומי הריבית. זאת אומרת שדרך זה שאני יודע שאני מחזיר כל שנה סכום של 26,380 במשך 5 שנים, זה נותן לי ערך של 131,900. מתוך זה אני מוריד את תשלומי הקרן ששילמתי 100,000 שקלים, אני מקבל 31,900. אחירם, למה זה לא מה שנכון מה שאמרת, שזה 1.1 בחזקת 5? כי זה לא חד פעמים, זה סדרה של תשלומים. נכון? זה לא... כשאתה מעלה את זה בחזקה, זה בסדרה תמיד מעלים בחזקה, לא? כן, אבל לא בצורה הזאת, כי יש לך תשלומים שונים בכל זמן. יש לך, התשלום הראשון, השני, השלישי הוא שונה. אתה לא יכול כאילו לקחת פה סכום חד פעמי, ולמצוא את הנוסחה ולהלביש אותו על סדרה של תשלומים. אז זה, תזכרו, אני יכול תמיד למצוא את סך כל תשלומי הריבית שאני משלם. עכשיו, זה עוד החלק שהוא פשוט ניתן לעשות אותו מהר. החלק השני זה... מיכאל, אז זה עונה על סעיף ג' או שזה לא קשור? עוד לא, עדיין לא. אני רק ככה, לא קשור. אני נותן פה רק איזה ספין. אוקיי? עכשיו שימו לב. אני ממשיך, ועכשיו כדי למצוא את החלוקה בין תשלומי קרן לתשלומי ריבית. יכול אחר כך לכתוב את התשובות של א' וג' כדי למצוא את החלוקה בין תשלומי קרן לתשלומי ריבית, יש צורך לבנות לוח סילוקין. אז איך בונים לוח סילוקין? אני רוצה להראות לכם איך אנחנו בונים לוח סילוקין. תראו איך אנחנו בונים לוח סילוקין. מיכאל, שההחזר הוא קבוע, זה נקרא שפיצר? כן. תודה. אז קודם כל בואו נתחיל בזה. מה היה ההחזר הקבוע שלנו? 26,380, נכון? אז אנחנו קודם כל ממלאים פה 26,380, 26,380, 26,380. תמיד אני מתחיל עם ההחזר הקבוע, נכון? 26,380 ו-26, אתם רואים 5 פעמים. מה הייתה קרן ההלוואה שלנו? קרן ההלוואה שלנו הייתה 100,000 שקלים. אז אלה נתונים הראשונים שאני מכניס בטבלה. אני מכניס את הקרן שהייתה לי, ואני מכניס את ההחזר הקבוע. עכשיו שימו לב מה אני עושה. את הקרן אתה רושם על הכל 100,000 או רק על הראשון? רק על הראשון. עכשיו תשימו לב, אל תעתיקו עכשיו, רק תקשיבו, ובסוף אני אתן לכם זמן להעתיק. אוקיי? לא להעתיק עכשיו, בבקשה להקשיב אליי. אז עכשיו יש לי הלוואה של 100,000 שקלים, וכמה הריבית שלי השנתית? 10%. 10%. 10%, נכון. 10%. עכשיו, אם אני משלם ריבית 10% על 100,000 שקלים, כמה זה יוצא בכסף? 10,000. 10,000 שקלים. אז שימו לב, אז תשלום הריבית הוא 10,000. אני יודע שתשלום הריבית שלי זה 10% מ-100,000 שקלים. עכשיו, אם אני יודע שההחזר הקבוע שלי של קרן וריבית זה 26,380, ואני יודע שהריבית היא 10,000 שקלים, אז מה אני יכול לדעת מפה? מה זה תשלום הקרן? ההפרש,
נכון? אם ההחזר הקבוע 26,380 שהוא כולל קרן וריבית, אני מוריד מזה 10,000 שקלים, אני מקבל את החזר הקרן, שזה 16,380. אז קיבלתי את תשלום הקרן. אז עכשיו אני יודע כמה קרן שילמתי בשנה הראשונה. שילמתי בשנה הראשונה 16,380. אז אם עכשיו היה לי 100,000 שקלים, ומתוך ה-100 שילמתי קרן 16,380, אני יכול לחשב את יתרת הקרן. אז יתרת הקרן שלי, 100,000 פחות 16,380, יוצא 83,620. אז שימו לב, מיכאל, למה התשלום קרן זה 16? 83,620. איך הגעת ל-83, 620? לא, חבר'ה, תקשיבו, הסברתי את זה הכי פשוט שבעולם. מיכאל, אתה עושה את זה קצת מהר, אז אנחנו לא מצליחים להספיק. אתם גם רושמים, אמרתי אל תרשמו. אתם רושמים, אז אתם לא מקשיבים. אני אמרתי אני אתן זמן. אתה יכול להסביר שוב? אני מסביר שוב. אני יודע שההחזר הקבוע שלי הוא 26,380. עכשיו, אני בא ואני אומר, מה תשלום הריבית שלי מתוך הלוואה של 100,000 שקלים? מתוך הלוואה של 100,000 שקלים, 10% זה 10,000 שקלים, נכון? 10% ריבית מ-100 זה 10,000 שקלים. עכשיו, איך אני יודע מה תשלום הקרן? אני לוקח את ההחזר הקבוע ואני מוריד את הריבית. אז אם אני מוריד מ-26,380 10,000 שקלים, אני מקבל את ההחזר של הקרן, כי התשלום הקבוע כולל קרן וריבית. אז 26,380 פחות 10,000 יוצא 16,380. אז מה זה יתרת הקרן? יתרת הקרן זה קרן פחות תשלום הקרן, 100,000 שקל פחות 16,380 נותן לי 83,620. עכשיו, יתרת הקרן בסוף שנה ראשונה היא פתיחה, היא יתרת הקרן ההתחלתית לשנה השנייה, ואז אני עושה בדיוק אותו דבר. עכשיו, מה אני עושה? בשנה השנייה אני מחשב 10% מהקרן. מה זה 10% מ-83,620? כמה זה 10% מ-83,620? 8,362. יפה, אז אני רושם 8,362. מה אני עכשיו עושה? מה זה תשלום הקרן שלי בשנה שנייה? זה ההפרש בין ההחזר הקבוע לתשלום הריבית. אז כמה זה יוצא? 26,380, אני מוריד מזה 8,362, אני מקבל את ההחזר של הקרן, שזה יוצא 18,018, אוקיי? שזה ההפרש בין 26,380 ל-8,362. עכשיו, כשיש לי תשלום הקרן, ויש לי את יתרת הקרן, אני מפחית, שוב, 83,620 פחות 18,018, אז זה יוצא 83,620, אז זה יוצא 65,602, וזה גם היתרה של 65,602. ושוב אני חוזר על אותו חישוב. 65,602, אני מחשב את הריבית, שזה 10%, זה יוצא 6,560, אני מעגל, אז כמה יוצא תשלום הקרן? 26,380, פחות 6,560, יוצא 19,820. ומזה אני מוריד 65,602, אוקיי? 65,602 פחות 19,820, יוצא 45,782. ואז יש לי פה יתרה של 45,782. אני מחשב על זה 10% ריבית, כפול 0.1, יוצא 4,578, אוקיי? אני מוריד מזה את ההחזר הקבוע 26,380, אני מקבל שזה יוצא 21,802, אוקיי? ואז אני מוריד מזה את היתרת קרן,
782, אני מקבל 23,980. הנה, כלומר, מהי יתרת הקרן כעבור 4 שנים? 23,980, נמשיך את הפתרון, 23,980, כפול נקודה 1, יוצא 2,398, נוריד מזה את ה-26,380, נקבל 23,980, אוקיי? וזה נגמר. אז הנה, ככה עושים לוח סילוקים, שמה זה מראה לנו? זה מראה לנו קודם כל החזר קבוע, לאחר שיש לנו החזר קבוע, יש לנו חישובים של תשלומי ריבית, ומתשלום הריבית וההחזר הקבוע אני מוצא את התשלום של הקרן, ומהקרן פחות תשלום קרן אני מקבל את יתרת הקרן, וככה אני בונה את לוח הסילוקים, ומה אני רואה פה? אני רואה מה קורה לתוצאות האלה משנה לשנה. הקרן הולכת ופוחתת, ההחזר הקבוע נשאר קבוע, תשלום הקרן הולך ועולה עם הזמן, תשלום הריבית הולך ויורד, אוקיי? ויתרת הקרן הולכת ופוחתת. עכשיו, אם אני אחבר את כל ההחזרים הקבועים, ואני אחבר את התשלום הקבוע... מיכאל, אפשר שנייה להעתיק את זה? בבקשה. אז מצאנו את תשובה ב', נכון? 23. מצאנו הכל, כן, מצאנו הכל, בוא נראה. מיכאל, אבל אם הריבית הייתה גבוהה, אז היית עושה עם ריבית גבוהה, מה זאת אומרת? לא, כאילו, אתה אומר שככל כאילו, בכל תשלום, אז אתה אומר, תשלומי הריבית בעצם יורדים. אבל אם הריבית כן, הייתה... תמיד, גם. עבור כל ריבית התהליך הזה קורה, עבור כל שער ריבית. כי אוקיי. הריבית היא קבועה, אוקיי? הריבית היא קבועה. אז יש לנו פה סך הכל 131,900. פה יש לנו, זה 131,900, אז אם אני אחשב פה את כל תשלומי הריבית, זה 100,000, ופה כל תשלומי הקרן, זה 31,900. אז הנה, זה הסך הכל. אתה תוכל אחרי זה לסמן לנו איפה א', ב' וג'? אנחנו נענה על זה, אין שום בעיה. בעצם על 100,000 שלקחתי, שילמתי 31,900. נכון. מה היה סעיף א'? מה אומר סעיף א' בשאלה? מהו ההחזר הקבוע, נכון? אז הנה, מהו ההחזר הקבוע לפי סעיף א'? א', החזר קבוע, $26,380. ב', מה השאלה בב'? מה יתרת הקרן כעבור 4 שנים, נכון? אז יתרת הקרן כעבור 4 שנים, 23,980. או, יפה, 23,980. וג', מה סך תשלומי הריבית ששילמנו הלוואה? 5. כמה? 5. מה סך תשלומי הריבית על ההלוואה? 31,900. נו, יפה מאוד. אז זאת כל התשובה. מיכאל, אתה יכול לחזור בבקשה על המשפט שאמרת על הטבלה, שככל שיורדים אז מה קורה? ככל שיורדים, כן, ככל שעובר הזמן, תשלומי יתרת הקרן הולכת ופוחתת, ההחזר הקבוע נשאר קבוע, תשלום הקרן הולך ועולה מתשלום לתשלום, רואה, וכל תשלום החזר הקרן הולך ועולה, כנגד זה תשלום הריבית הולך ופוחת. כלומר, בכל תשלום, הקרן מהווה חלק יותר גדול, והריבית חלק יותר קטן, ככל שהם מתקדמים עם הזמן. אז ככה, באמצעות לוח שפיצר, אני תמיד יכול לדעת מה יתרת ההלוואה שנותרה לי לסילוק, אוקיי? עכשיו, אם יש לי הלוואת משכנתא ל-360 תשלומים, איך אני יכול לחשב? מה, אני אעשה טבלה כזו? לא. יש דרך לעשות את זה באמצעות חישובים, אני תכף אראה לכם מה קורה,
שאנחנו רוצים למצוא תשלומי קרן וריבית בתקופה יותר קצרה. אז זה היה איך אנחנו, א', בונים לוח סילוקין, 2, איך מוצאים את תשלומי הקרן ואיך מוצאים את תשלומי הריבית. אז בואו ניתן לכם עוד שאלה.